שלום, אנחנו כאן במלגת ילדי אסירים של מלגת פרח, ואיתנו ילדי אסירים היום. אתה יכול בבקשה להיכנס. כל הדברים האלה, אל תעצבן אותי עכשיו, אל תקרא לי. עזוב אותי, אקרא אותך, אוקיי. תיזהר! אל תשמור שם דברים. אתה יכול בבקשה לסגור את הדלת אחריך ולהניח את הסכין הזה? תודה. עכשיו. מה זה? מי יצפן אותך בחוץ? אמרו לי, ילדים מהשכונה, אמרו לי, עזוב אותך, אז תבוא. ולחת הרעיון הזה, עכשיו הייתי כפר עליו. באמת אני אומר לך. זה סתם דברים שלא יודע איך אני בכלל. מה אתה עושה? טוב, אתה יודע, סליחה, אסור לעשן פה. אסור לעשן פה, סליחה. מה זה אסור לעשן פה? מה זה אסור? מה זה? תקשיבי, את באה לי מקולקל. קראתי אותך מההתחלה, את באה לי מקולקל. אני מכבד אותך. תודה. מכבד. למה אותי בבית לימדו לכבד. כן? לא, כן, כן. בוא תספר לי, איפה נולדת? איפה גדלת? תראי, החיים שלי לא היו פשוטים. אני גדלתי ברמלה. ברמלה אני גדלתי. זה היה תקופה של סמים קשים. אני התמכרתי בפעם הראשונה. באיזה גיל? בגיל 6. בגיל 6? מה הסם הראשון שהתחלת להשתמש בו? תשאיר לי על זיכרון. איזה זיכרון? על זיכרון באבא. מה קרה לאבא? אם את תדברי עוד פעם על אבא. בעד כבודו של אבא ז"ל. קשה לך לדבר על אבא? זכור לימים בו אני ואבא הולכים ויושבים בטברנה. שומעים את עופר ארגוב. אלו ימים. באיזה גיל אבא נפטר? הלב. מה יש לך התקף לב? באיזה גיל אבא נלקח ממך? אני זוכר שאבא נלקח ממני. בערוב ימיו. בערוב ימיו. אני זוכר את זה. ואמא בוכה ואומרת, אל תיקח לי את הילד. זה בעצם סיפור אחר, זה לא קשור. אז באתי לחדר, אמרתי לו, מה לא? אבא! אל תעשה דבר כזה ויתחפר על אמא שלך. אמר לי, בן של ככה אתה מדבר עליי, ככה אתה מדבר לאמן שלך? הוא מכבד? הוא מכבד? אבא לימד אותך את הכבוד? אבא לימד אותי הכבוד. אמר לי, הכבוד מעלה של אדם. מה הכבוד? מה הכבוד? אומר, ככה אבא היה. זכור לברכה אבא. אתה יכול לספר לי אולי מה קרה לאבא? הוא נהרג בתאונת דרכים, הוא נרצח, סמים אולי? אמרת שאתה משתמש בסמים מגיל קטן? אבא היה מעורב בקטטה. אברג'ל. אברג'יל? הוא חבר של משפחת אברג'יל? שמו לו מטעם. שמו לו מטעם מתחת לאוטו. תצאו לי את האבא. שמעתי שאתם גרים מאוד קרוב למאיר אברג'יל, נכון? אברג'ל, אל תגיד, אבא, זה לא רוטה שם. אסור להגיד את השם, זה אבא. אני זוכר באמת שהיינו מגיעים, יום אחד הייתה קטטה בשכונה,
בא לי ברמלה, באחד השכונות שם ברמלה, בא לי אחד הילדים, אמר לי, מה אתה בא עליי בגבוה? אמרתי לו, אני בא לך בגבוה, אתה לא מכבד? אני מכבד אותך. אתה לא מכבד? תקשיב. אתה לא בא, לא קסם עמק, מי אתה בכלל? יא חרא, אני אקרא אותך, אמרתי לו, מה זה, בן כמה אתה שאתה ככה? אני אקרא אותך, חרא, מי אתה בכלל? אתה יכול להגיד לי אולי בן כמה אתה? שאתה יודע קללות כאלה? אז בעוונותיי, שאני כרגע בן 13 וחצי. התפתחת קצת, הרבה יחסית. אבא לקח אותי למכון כל יום שישי. הייתי מתאמן עם אבא במכון. כן, מאיזה גיל בערך? הייתי מתאמן עם אבא. מגיל 6. ביום שהתמכרתי לסם, אמרתי את זה, שהייתי בשיטת 12 השלבים, אז אמרו לי, אתה לא יכול יותר להפסיק עם חייב להפסיק עם הסם. חייב להפסיק. מתי נכנסת פעם ראשונה לכלא? לכלא נכנסתי בגיל 6 גם. אני נזכר באבא שהיה בכלא, היה אומר לי, מה אתה בוכה יא כוסי? הייתי אומר לו, אבא, האדם בכלא, לא יודע מה הוא, אבל נותן. מה עם אמא עכשיו, אתה חי איתה? תדברי על אמא שלי, אני אקרא לך את הפנים, לא שילמדו אותי ב-12 השלבים, אני אקרא אותך, אל תדברי אותי, לא תעיזי לדבר על אמא שלי בחיים אל תדברי על אמא שלי. אסם כמעשר רבא. אתה מסתדר עם אמא? תדברי על אמא, אל תדברי על אמא. אני אקרא אותך, אמא. אין כמו... אהבת העולם של אמא. אהבת עולם של אמא, אמא געגועים רותחים. גם היא מתה? אני זוכר שאבא הגיע לסלון, אמר לי, רציתי לעצור אותו, אבל הוא ירה באמא, הוא פתח לה את הגרון. אתה ראית את זה? אני ראיתי את זה. זה היה לפני או אחרי שהוא נהרג? אמרתי לו, אבא, אתה לא מכבד את אמא. באיזה גיל זה היה? זה היה כשהייתי בן 6. גם שניהם בן לקחו 6 ביחד. הייתי, ילד אחר בעולם. תראה, לפני סיום אני אכלתי פה, במקרה הבאתי איתי פה 16 עם של וודקה, הייתי רוצה שאנחנו נראים בבית גרגוס, משהו טוב. אתה ילד בן 13 וחצי, לא שותים בגיל הזה. את באת לי מקולקלה, תאמיני לי, את נמצאת על לקבוע. ואני קראתי